בימים האחרונים קם פרויקט שקורא למפלגות הציונות הדתית להתאחד ולקיים פריימריז פתוחים. האם זה רעיון טוב? אחד, מצד אחד זה ישקף מה שהציבור באמת רוצה, אבל מצד שני יש את רשות המפלגה, יכולים לתפוס אנשים שהם לא בהכרח ירא שמיים. זו שאלה מאוד כללית. השאלה הראשונה היא, האם בכלל צריך מפלגה לאומית דתית? יש אומרים לא. כל מפלגה יש לה עניין משלה, ובכל מפלגה יש דתיים. יש דתיים בימין, יש דתיים בשמאל, וכן הלאה. יש דתיים בעד משטר ליברלי קפיטליסטי, יש דתיים בעד משטר סוציאליסטי. אי אפשר להגיד את כל הדתיים, לכן לא צריך מפלגה דתית לאומית, הדתיים יתפזרו במפלגות ויטביעו שם חותם של אמונה בשם ושל יראת שמיים. ככה יש שסוברים וככה יש שעושים. אם אני אומר שהציבור הלאומי דתי הוא 10%, אז צריך 12 חברי כנסת. אף פעם לא היו לו 12, פעמים היו לו 5-4. אז איפה, לאן הולכים אחרים? מפלגות שונות. מתפזרים במפלגות. תשובה, זה מבחינה עקרונית, וגם מבחינה מעשית. עדיף להיות קבוצה קטנה של מפלגה גדולה מאשר מפלגה כולה שלך אבל קטנה. כלומר, אם יש מפלגה דתית לאומית של 6 אנשים, יש לה פחות כוח נגיד מאשר הליכוד, שיש שם 30 חברי כנסת ויש שם קבוצה דתית, ומה שהדתיים שם רוצים לקדם, אז המפלגה כולה מאחוריה. כלומר, יש שני טיעונים, אחד עקרוני ואחד מעשי. אבל אנחנו רואים, וגם הרב קוק לפני קום המדינה אמר, אנחנו לא יכולים להצטמצם במפלגה. אנחנו שייכים לכל כלל ישראל, לכל המפלגות. גם לפי הסברה הזאת, לא שייך שתהיה לנו מפלגה. אבל אנחנו רואים שאחרי קום המדינה, כן, רבינו הרב ציודה אמר שצריך מפלגה דתית לאומית. למה הדבר הזה? כי כדי להזיז משהו צריך להיות עם מסירות נפש על הדבר הזה. מהו העניין של מפלגה דתית לאומית? תחיית האומה בארצה על פי תורתה. וזה לא העניין של מפלגות אחרות. תחיית האומה, כן,
יש שמעדיפים לא תחיית האומה, אלא אני לא יודע, חיזוק הכלכלה. יש לא על פי תורתה, יש על פי תורתה, אבל לא תחיית האומה. משל למה הדבר דומה? אמר הגריד סולובייצ'יק בזמנו, כאשר יש שאמרו להצביע בעד מפלגה חילונית, והיא מבטיחה שהיא תילחם בשביל העניינים הדתיים. הוא אמר שהוא מאמין לה, אבל זה לא מספיק. כי כבר הדבר הזה נידון בדורות הקדמונים על ידי בית הלוי, לא זוכר מי. על פי המשל בגמרא, אחד אמר לחברו, תשמור לי על הכספת, מטבעות כסף. נגנב, שלם לי, אני אשלם. אבל היו מטבעות זהב. לא, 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 לא. אני שמרתי על זה כעל כסף. לא שמרתי על זה כעל זהב. אם היית אומר לי שזה זהב, הייתי שומר יותר טוב. לכן, אני אשלם רק על הכסף. וכך הלכה. אז יכול להיות שמפלגה חילונית היא תשמור על העניינים של תורה, כמו על כסף. אבל לא כמו על זהב. ולכן, צריך מפלגה לאומית דתית, שזה מעיינה. בניין האומה על פי תורתה. בית. אנחנו רואים שפעם הייתה מפלגה דתית לאומית אחת, ואחר כך, עכשיו יש כמה כל פעם. והן לא מצליחות להתאחד. אז אולי צריך לעשות פריימריז, פתוחים, סגורים, הכוונה, אלה שנרשמו בבית היהודי, יעשו פריימריז. פתוחים זה כל הכלל ישראל, תשלם 20 שקל וכו'. והציבור הלאומי דתי יחליט מי הוא ה... נציגים שלו הם מפוזרים, אין כוח. הם מאוחדים, יש כוח. סברה פשוטה, במיוחד שהמשותף הוא הרבה יותר גדול מהמפריד. מה המשותף? אמרנו. בניין האומה בארצה על פי תורתה. תחיית האומה על פי תורתה. פה יש שאלה כבדה. והיא שבפוליטיקה יש מה שאומרים ויש מה שלא אומרים. הכנסת זה לא בית כנסת, זה לא גמרא. אביי אמר ככה, אבל הוא חושב על קומבינה. ככה אתה אומר, כן, החוצה מבית המדרש. אבל בפוליטיקה הדברים יותר מורכבים. ולפעמים טוענים טענה א', בגלל שהיא טענה יפה וטובה, ובאמת הכוונה היא בית. כמובן, אנחנו לא מדברים פה על תלמידי חכמים, צדיקים, שחתמו שצריך פריימריז פתוחים, פתוחים או סגורים. הם ודאי צדיקים וטובים. שאלה מה האינטרסים של המפלגות. כי אחדות לכאורה, זה דבר יפה מאוד, אחדות. למה לא אחדות? למה לא אחדות? השאלה
האם אתה בעד האחדות? בגלל הערך של האחדות? או אתה בעד האחדות? כי אתה שוקל שעל ידי האחדות יהיה לך יותר כוח. יהיה לך יותר מצביעים. על זה נאמר בפרק אבות, כנסייה שהיא לשם שמיים, כנסייה שהיא לא לשם שמיים. כנסייה לשם שמיים. מתכנסים יחד, מתאחדים לשם שמיים. או, סופה להתקיים. ויש כנסייה שהיא לא לשם שמיים. אני מתאחד, כי זה האינטרס שלי. לא בשביל האחדות. לא מעניין אותי האחדות. מעניין אותי שאני, הפלג שלי, או אני, אהיה בראש. צריך לבדוק. בפוליטיקה. או מה שכתוב בעין היה שבת י' שאסור לומר שלום בבית השימוש, בבית הכיסא, כי זה שמו של הקדוש ברוך הוא. להלכה, אגב, אם אחד פוגש חברו בבית הכיסא ואומר לו שלום, זה מותר. כי הוא לא מתכוון לשמו של הקדוש ברוך הוא, הוא מתכוון לומר משהו, איך אתה מרגיש? אבל שמו של הקדוש ברוך הוא אסור לומר בשירותים, בבית הכיסא. אומר שם הרב קוק בריחות, יש שלום שהוא שמו של הקדוש ברוך הוא, ויש שלום של בית כיסא, שהוא שלום מסריח. זה לא שלום אמיתי. שלום של בית כיסא. וכיוון שהשלום ואחדות זה דבר שאנשים אוהבים, אז תמיד מניפים את דגל השלום. אבל אולי המטרה היא לא השלום, אלא המטרה היא לקדם בדרך הזאת אינטרסים פוליטיים. לעמוד על המשמר. בפוליטיקה הכל מלא קומבינות. אני לא חריף לגלות קומבינות. אבל אני יודע שאני לא חריף לגלות קומבינות. כבר חצי מעלה. ולכן, אני תמיד שואל. אנשים חריפים. ומגלים לי עולמות. שלא שמתי לב. אני לא ממהר. מכירים את הבדיחה. שני אנשים ברכבת, לאן אתה נוסע? לוורשה. אתה אומר שאתה נוסע לוורשה, כדי שאני אחשוב שאתה נוסע לווילנה, כאשר אתה באמת נוסע לוורשה. שקרן. ככה זה פוליטיקה. אז, שלחו לי נייר, אמרו לי, אתה מוכן לחתום על הפריימרי? שיצר פריימרי, אחדות כל הציבור. ודאי אני מוכן. אבל אני חייב לבדוק מה יש מאחורי זה. אמרו לי, לא. זה כדי לסלק אדם תמים שנמצא שם. שקוראים לו הרב רפי פרץ. איך זה מסלק אותו? הסבירו לי, הסבירו לי. לא הבנתי את הכל, אבל זו הכוונה. עוד פעם, לא של הרבנים הצדיקים, אלא אלה שהם בעד. אולי באמת צריך לסלק אותו? זה נושא אחר, אני לא יודע. אבל בפוליטיקה
לא להיות נאיבי. מה שאומרים, זה לא תמיד מה שחושבים. זה כמעט אף פעם. שמה תאמרו, אז איפה הקץ המגולה? איפה הגאולה? איפה ראשית צמיחה את גאולתנו? איפה כל עוד בלב? ירגע ידידי. תגיד תודה שזה לא טורקים, מרושעים, ושזה לא בריטים, מרושעים אותו דבר. מי יותר מרושע, בריטים או טורקים, מחלוקת הפוסקים, אבל אלו ואלו דברי אלוקים. תגיד תודה. אבל מה אתה רוצה? אתה רוצה לנהל פוליטיקה בלי רישות, בלי קומבינות. בינתיים זה בלתי אפשרי. כמו שכתוב בספר עניה, שבת, בסוגיה של רבי שמעון בר יוחאי והמערה. ראה, חורשים בשעת חריש, קוצרים בשעת קציר. אמר, מה זה פה? עוסקים בחיי עולם ומניחים חיי, עוסקים בחיי שעה ומניחים חיי עולם. אמר הקדוש ברוך הוא, יצאתם להחריב את עולמי, חזרו למערתכם. מה זה להחריב את עולמי? הם לא באים להחריב שום דבר. הם רוצים שילמדו תורה ולא יעסקו ברבי מלאכה. אומר הרב קוק, אבל ככה מתנהל עולמי. עולמי מתנהל על ידי רשעות. לא אמרנו שמי שעובד באדמה הוא רשע, הוא חקלאי צדיק, זה אומר לעיקרון. בינתיים אנשים שהם לא רשעים, הם לא יכולים לנהל מדינה. נקודה. ככה הוא אומר בפירוש בעין היה. רשעים. אלא צריך להשתדל. פחות רשעים. קצת פחות, הרבה פחות, כמה שאפשר, אבל לא רשעים בכלל, לא יזיזו כלום. למה? כי הפוליטיקאים מנהלים ומנהיגים אנשים שהם בעצמם רשעים. אז הם חייבים להיות קרוצים מאותו חומר, אחרת לא יצליחו להזיז שום דבר. עד שיבוא המשיח, והיה הצדק אזור מותניו. נכון. דוד המלך, כולו צדיק מכף רגל ועד ראש, וגם המשיח, אבל בינתיים, זה עוד לא המשיח. כמו שפעם ברדיו, אחד דיבר, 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 נגד מדינת ישראל, עייף אותי. הבנתי מהסגנון שלו, שהוא חבדניק. אמרתי, אז מה אתה מציע? הוא אמר, משיח. אמרתי שאני מסכים. השאלה, מה יהיה בינתיים? עד שיבוא משיח. אז בינתיים, הדברים, האנשים שמנהלים, הם רשעים. מה? אתה טוען שרב דרוקמן, שהיה חבר כנסת, הוא היה רשע? חס וחלילה. הוא היה צדיק, הוא צדיק, הוא יהיה צדיק. אבל הוא לא היה חבר כנסת. היה לו תואר חבר כנסת, אבל הוא לא הזיז דברים. כשהוא דיבר בכנסת, אני הקשבתי, רעדתי מחרדת קודש על מה שהוא אומר. אבל הכנסת הייתה ריקה. אף אחד לא הקשיב, זה לא עניין אף אחד. לא הזיז שום דבר אצל אף אחד. והרב נריה, כנ"ל. והרב, לא זוכר מי, ולדמן, כנ"ל. אנשים צדיקים, מה אתה עושה? שם אותם שם. יאכלו אותם בלי מלח. פעם הציעו מישהו שיהיה פוליטיקאי. אמרו לרב צביטאו,
מה פתאום? הוא לא מספיק רשע. הוא לא מספיק. הוא מתאמץ, אבל הוא לא מספיק. לכן, לא להאמין שום דבר במה שאומרים שם. ובכל זאת, זה ראשית צמיחת גאולתנו. ואנחנו מאוד שמחים של מה שיש. ומי שחושב שמלכי חשמונאים היו צדיקים, לא מדבר יהודה מכבי ושמעון ויונתן, אחר כך, הורדוס, ינאי, הוא חולם. ינאי רק הרג את כל הסנהדרין. רק. חוץ מיהושע בן פרחיה שברח, זה הכל. זה לא שהוא היה נגד רבנים. הוא לא היה. כי הוא הרג את כולם, אז הוא כבר לא נגד רבנים. והורדוס, הוא הרג כל בית חשמונאי. ואת אשתו הוא הרג, ושמר אותה בדבש, והיה בא עליה. אז למה אתה שר? מה אוסור ישועתי? תשובה. כי ינאי הרשע, לעומת טיטוס, הוא צדיק הדור. והורדוס, לעומת היטלר, הוא מלאך אלוקים. שאלה, כמו שהיה אומר הנשיא פרס, מה האלטרנטיבה? מה האלטרנטיבה? אז אנחנו שמחים. ולא אמרתי שהם רק רשעים. הם גם אוהבים את עם ישראל. וגם עושרים את הנפש, וגם מנהלים את המדינה. ועובדה שהמדינה קיימת 70 שנה, והיא מתקדמת, והיא מתפתחת, כלכלית, צבאית, הכל זז. אבל הם אנשים רשעים. מה לא אמרתי שהם רק רשעים. הם גם רשעים. הם גם צדיקים, והם גם רשעים. לא יודע איזה אחוזים, גם וגם. ולפעמים הם עצמם לא יודעים. אבל זה לא המשיח, זה לא דוד המלך. לא אמרתי שמישהו חבר כנסת או שר, כל מה שמעניין אותו בחיים זה הכיסא שלו. לא נכון. מעניין אותו עם ישראל ועושה ומקדם. ותראו, תראו. אין דוגמה לזה בכל ההיסטוריה העולמית שתוך 70 שנה הגיעו להישגים כל כך אדירים. וגם בתורה, מלא ישיבות ומלא אולפנות שאימי להתחתן וכן הלאה וכן הלאה. מלא. אבל לא להיות נאיבי, לא להאמין כל דבר שאומרים. אלא אם רוצים, חוקרים. תכלס, מה אתה מציע? בעד מי להצביע? חכה. זה לא דחוף. יש תמורות, יש שינויים, לכאן ולכאן. נחכה. נראה מה יתגבש בסוף. ונבחר את הטוב ברובו, והרע במיעוטו. כל המפלגות, יש שם בעיות, קומבינות וטריקים וכולו, כולם. נראה מה הכי טוב, מה הכי... הוא רוצה להיות חבר כנסת. חבר כנסת של השולחן שלך, נו. לא, נועם לא רצים, הם הסבירו 1,000 פעמים. כי אומרים, כל המפלגות לוחמות בשביל דברים חשובים. אבל לא בשביל הכי חשוב. והכי חשוב זה מדינה יהודית. ואין מי שלוחם בעד מדינה יהודית. מדינה יהודית, הכוונה שמתחתן, שמשפחה, זה אבא, אימא וילדים. זה מדינה יהודית. מדינה יהודית, הכוונה שלא מלמדים בבית הספר זבל ושחיתות. וגם בצבא, שלא ילמדו דברים כאלה.
זה מדינה יהודית. מדינה יהודית זה גם שבת. אמרו, חיפשו, חיפשו, חיפשו ייחודים, חיבורים וכולו, ולא מצאו. אז יש לפעמים שיש כל המפלגות, כולם טובות, כולם לוחמות, דברים חשובים. אבל הכי חשוב, משום מה, נזנח. האם המדינה הזאת יהודית או לא יהודית? אם היא לא יהודית, הכל יורד לטמיון. אז לפעמים צריך היסוד, כמו הבחור. אדוני, יש לי שידוך לבת שלך. ברור, תודה רבה. בחור ישר וטוב ונפלא וכולו. תודה רבה. מי זה? אני. אתה בחור טוב? כן. לומד תורה כל רגע פנוי. עובד, עובד קשה. מכבד הורים? כן, כן, כן. וישר בסכין? כן, כן, כן. ודובר אמת? זה לא. אז אמר, גמרנו, אז הכל נפל. אחד נותן לשני צ'ק מיליון דולר, הכל הכל בסדר, רק חסרה חתימה. אז לכן, זה היה, זה מה שאמרו נועם. מרוב התלהבות, שכחו את העיקר. מדינה יהודית. אבל זה לא הנושא שלנו. גם נועם היו מוכנים לחיבורים שונים. הקומן הזה ייחוד טכני, אחרי הבחירות נפרדים, אבל אני לא נכנס פה לפרטים. ואני גם לא מסביר מה עומד מאחורי זה, כי זה לא משנה. אני רק מסביר שיש, לא, שהמילה אחדות היא לא תמיד מילת קסם. לפעמים משתמשים באחדות כדי לקדם דברים אחרים. זה הכל. ובכלל, פוליטיקה זו זירה קשה מאוד. עד שיבוא המשיח, ככה זה יהיה. ולא לבכות ולשמוח על מה שיש, אבל פי שזה לא שלם. לא להאמין להבטחות של פוליטיקאים, לא תמיד הם מקיימים. למה הבטחת ולא קיימת? חשבתי שהוא יוכל לקיים. חכם בלילה. ולא יכולת לחשוב מראש שלא תוכל לקיים? אז מה הבטחת? ולפני הבחירות, מחזקים את כולם. באים לירד פיתוח, נכנסים לבית החרושת, לובש סרבל של פועל, מבריק בורג, כדי להראות שהוא עם העניים. עניים זה מילה מגוהצת לומר ספרדים, כידוע. אוהב, סתם, סתם הצגות. פעם בבחירות באוסטרליה, אחד מהמועמדים הצטלם כשהוא נותן $5 להומלס. אבל לתעמולת בחירות שלו, $1,000,000. אבל הוא ביקש, אז תצלנו. באמת. אז עושים מצגות, ולא הכל אמיתי, והולכים לאכול אצל העניים, בעברית רגילה, ספרדים, מוצאי פסח, איך זה נקרא? מימונה. מופלטת במימונה. פתאום כל חברי הכנסת וכל השרים באים לאכול מופלטה במימונה. אבל אסור, כי יש מכירת חמץ. אתה צריך לעשות את המופלטה מוצאי. אבל אם אתה מוכר את המופלטה, מכירת חמץ, שלך מיד המכירה לא חלה, כי אתה מעוניין שזה לא לחול. הבנתם? אבל זה של ההלכתי צדדית. פתאום הוא הולך למימון. הצגות. טוב, הבנו את העיקרון שזה עוד לא עולם שלם,
ואתם, אמר ריבונו של עולם, רבי שמעון בר יוחאי, אתם רוצים להחריב את עולמי? ככה עולמי מתנהל. וככה הוא גם מתקדם עולמי. אל תרחיבו את עולמי. אבל רבי שמעון בר יוחאי, הוא רוצה שהכל יהיה טהור וקדוש ושלם. הוא צודק. אבל גם ריבונו של עולם צודק. ורבי שמעון בר יוחאי אמר, הרומאים מושחתים. אחר כך אמר, היהודים מושחתים. ותרא מורה מושחתים. רבי יהודה אמר, תראה, בנו קשרים, רבי יוסי שתק. ומי ראש המדברים בכל מקום? רבי יהודה. שאומר, שמבין שצריך לעשות יד אחת עם הרומאים בינתיים. אבל רבי שמעון אומר, זה מה יד אחת עם הרומאים? מושחתים וכולו. אומר, רבי יהודה, אין מה לעשות. גם רבי יהודה הקדוש עליון, לא להתבלבל. כל ליל שבת, לובש לבנים, מתעטף לבנים, מסכת נדרים, דף נון, דף כף, ודומה למלאכי השרת. אבל הוא אומר, צריך להסתדר עם הרומאים. אבל במסכת עבודה זרה, דף ג', אומר רבי שמעון בר יוחאי, הגויים, סתם, אגואיסטים, והוא צודק. סתירת סוגיות. שבמסכת שבת, לא כמו רבי שמעון בר יוחאי, ובהתחלת סוכה, כמו רבי שמעון בר יוחאי. לא קשיא. מסכת שבת, זה היום. תחילת מסכת עבודה זרה, זה לעתיד לבוא. לעתיד לבוא, הלכה כרשב"י. לעתיד לבוא, הכל טהור. לעתיד לבוא. טוב, עד כאן.